תודה שהצטרפתם לעוד אחד מסרטוני חברת יוניק. אני שלומי, והיום אני רוצה לעבור על נושא מאוד מאוד חשוב באקסל, שהוא נקרא טבלאות ציר. אנחנו נסכם את הנושא הזה בשלושה סרטונים, ולמעשה אני אתן לכם את כל מה שצריך בנושא טבלאות ציר, ממש מאלף עטף, איך בונים טבלאות ציר, איך בונים אותם בצורה נכונה, מה הרעיון שעומד מאחורי זה, וגם יצרתי פה איזושהי רשימה של כל מיני נושאים שאני אעבור עליהם בסרטונים הבאים, הסרטון הזה ובשני הסרטונים הבאים, מכיוון שזה נושא שהוא רחב וארוך, אני לא רוצה לייצר סרטון מאוד מאוד ארוך, אני חילקתי אותו לכמה מקטעים. אז ככה, קודם כל הטבלאות הציר למעשה הם התחילו כבר מהגרסות הישנות של אקסל, מגרסת 2003 והלאה, אז מי שיש לו גרסאות יותר ישנות מ-2007 אז אין שום בעיה, גם שם יש טבלאות ציר. אני עובד על אקסל 2013, יש כבר בנמצא, עומד לצאת כבר אקסל 2016. בנושא טבלאות ציר אין כל כך הבדל בין 2000 ויש הבדלים מינוריים בין 2007 לבין גרסאות 2010, 2013 ו-2016. אז ככה שהסרטונים האלה יהיו מתאימים למי שיש בעצם 2007 ומעלה. אז בואו נראה על מה אנחנו הולכים לעבור. קודם כל באופן כללי, טבלאות ציר זה איזשהו פיצ'ר שיש באקסל שהוא מאוד מאוד עוצמתי. בעצם המטרה העיקרית של טבלאות הציר, המטרה העיקרית של טבלאות הציר זה לבצע חישובים ו... חישובים לפי קריטריון או לפי קריטריונים ויצירת דוחות ריכוז או דוח ריכוז מטבלאות. אז אני אראה לכם איך אנחנו בונים בסיס נתונים בצורה נכונה, איך אנחנו לוקחים את הבסיס נתונים האלה ועשה ואל תעשה גם כן בנושא של בסיס נתונים, ומכאן מבסיס הנתונים אנחנו למעשה ניצור את טבלת הציר. אנחנו נראה לכם מה זה טבלת הציר ואיך אנחנו יוצרים את זה ואת הרעיון שעומד מאחורי כל פיצ'ר בטבלת הציר. אז בואו נתחיל. אז ככה, מה שאנחנו נעבור זה בעצם על מה זה שדות, מה זה עמודות בבסיס הנתונים, כמו שאתם רואים פה כל מיני דברים של תעשה ואל תעשה. אנחנו ניגע גם בקיצורי מקלדת שימושיים. אתם בטח, אם אתם עוקבים אחריי ביוטיוב או באתר שלי של חברת יוניק, אז אתם רואים בהרבה בסרטונים שאני משתמש בקיצורי מקלדת, שזה דבר מאוד מאוד נוח למי שעובד, במיוחד למי שעובד עם טבלאות שהן גדולות. זאת אומרת, אם יש לך טבלה של חמש שורות וחמש עמודות זה פחות קריטי, אבל אם יש לך בסיס נתונים כמו שיש לנו, איך אני אעבור לבסיס הנתונים, שבסיס הנתונים הוא מאוד מאוד גדול, אז במקום לגלול עם האכבר אנחנו פשוט יכולים ללחוץ על קונטרול וחץ למטה ולדלג ישר לשורה האחרונה. אתם רואים שפה יש לי בסיס נתונים של 40,000 שורות, נעשה קונטרול הום כדי להגיע לתא אחד. אוקיי, אז אנחנו ניגע גם בקיצורי מקלדת שימושיים, וניגע בנושא הבא ממש בטבלת הציר, מה המפתח להבנת טבלת הציר, מה היא עושה, ושם אנחנו כבר ניגע בכל מה שקשור לטבלת הציר. אני ראיתי הרבה מקרים שאנשים פונים אליי ואומרים לי שנורא קשה להם להבין את הרעיון של הטבלת הציר ומה הם צריכים לשים, תכף אנחנו ניגע בזה, אבל אנחנו בעצם איך אני אמור לבנות את טבלת הציר, וזה אני מבטיח לכם שאחרי הסרטונים האלה, אחרי שלושת הסרטונים, אתם תדעו לבנות טבלת ציר ולרכז נתונים ממש בגרירת עכבר ובמהירות C ממש, והכי חשוב בלי אף נוסחה אחת. אוקיי, ובגלל שהפיצ'ר הזה שנמצא בתוך האקסל, מובנה בתוך האקסל, הוא מאוד מאוד חזק, אז גם הפיתוח של האקסל בגרסות הבאות, בעצם יש כל מיני פיצ'רים נוספים כמו
כמו שאתם רואים פה, גם נגענו את זה, נגענו בזה בסרטונים אחרים שלי, Power Query, אוקיי? שזה כלי לייבא נתונים ולנתח אותם, סליחה, לא לנתח אותם, לנקות את הנתונים ולעשות מניפולציה לאותם נתונים לפני שאנחנו מייבאים אותם לתוך גיליון האקסל. כלי מאוד מאוד חזק, מאוד מאוד חזק. אני אעלה גם כן כמה סרטונים על ה-Power Query בהמשך. ומשהו שכבר נגעתי בעבר זה ה-Power Pivot, שלמעשה לקחו את את ה-Pivot Table, בעצם את טבלאות הציר, זה נקרא באנגלית Pivot Table, אוקיי, ויצרו מין פיצ'ר חדש, Power Pivot, שהוא למעשה כלי הכי עוצמתי היום שיש באקסל. למעשה באקסל היום יש מעל מיליון שורות, כן? אם אני אדלג למטה, אתם רואים שיש פה מעל מיליון, 1,048,000 שורות. בפיבוט, בפאור פיבוט לדוגמה, זה בעצם תוסף שבנוי על האקסל, או מאחורי הקלעים של האקסל, והתוסף הזה זה למעשה, אין לו הגבלה של שורות. הוא יכול לנתח על ידי טבלת הציר, אוקיי, אם כבר נגענו בטבלת ציר, הוא יכול לנתח גם מאות מיליוני שורות, בלי הרבה בעיה, ויש לו איזושהי מערכת של קיבוץ הנתונים, שגם גם כשאנחנו שומרים את הקובץ, הקובץ נשמר ונדחס בצורה מאוד מאוד חכמה, מה שיוצר שהקובץ לא יהיה באופן מוגזם גדול, ונוכל יהיה לשלוח אותו גם במיילים, וגם גם לא יהיה הרבה זמן, בוא נגיד, גם לשמירה של הקובץ וגם לפתיחת הקובץ. אז זה קצת, זה שני פיצ'רים חדשים שקיימים כבר באקסל, אוקיי? באקסל 2010 זה כבר קיים שני הפיצ'רים האלה, אקסל 2010 ומעלה, ובנויים בסופו של דבר להגיע לטבלת ציר, אוקיי? בעצם שני הדברים האלה הם שני פיצ'רים שבאים לפני טבלת הציר, והם מתנגזים בסופו של דבר לטבלת ציר, אוקיי? אבל אנחנו לא ניגע בהם כרגע, זה רק היה משהו זה, רק רציתי להראות לכם שפשוט צוות האקסל במייקרוסופט, בגלל שהפיצ'ר הזה של טבלת הציר הוא מאוד מאוד חזק, הוא מאפשר למשתמש ברמה מאוד מאוד בסיסית להכין דוחות מאוד מורכבים, אוקיי? כי אין צורך פה בעצם בנוסחאות, אז הם בונים בעצם את כל התוספים ואת הפיצ'רים הבאים שלהם על על הרעיון של טבלת הציר. אז בוא נצלול ישר לבסיס הנתונים שלנו. אוקיי, אז פה בעצם יצרתי איזה בסיס נתונים, אצלכם זה יכול להיות בסיס נתונים שאתם שואבים מתוך מערכת אחרת, חיצונית מאקסל, שופכים אותו לתוך האקסל, ויש לכם מין בסיס נתונים כזה, זה בעצם, פה יצרתי מין כן, מין מחירה בחנות, יש לכם תאריך מחירה, יש לי איזה לקוח מחרתי, המוצרים שיש לי, האיש מחירות שאותו, שמחר את אותו מוצר, ויש לי גם חנויות במרכז, בצפון, בדרום, ואני רואה שזה משייך לי בדיוק את לאיזה אזור מחרתי את זה. מספר ההזמנה והזמנה בשח, שימו לב שאין לי פה שום לא הצבתי את זה ואין לי צורך בעיצוב כלשהו, לדוגמה שפה אני נגיד רשום שקל חדש וכאלה. מה שכן, דברים שכדאי לזכור שאנחנו בונים בסיס נתונים, ובכלל באקסל גם. גם שאתה בונה טבלה רגילה. אז רצוי שבסיס הנתונים לא יהיו בו שורות או עמודות עם רווח. אוקיי, נגעתי בזה גם בסרטונים קודמים שלי. אוקיי, אסור שיהיה לדוגמה כזה דבר. אוקיי? כי מה שזה קורה בעצם, מה שבעצם האקסל איכשהו קורא את זה, זה בעצם את החלק הזה הוא קורא כטבלה אחת, ואת החלק הזה למטה הוא קורא כטבלה שנייה. הרווח הזה, השורת רווח, היא יכולה לגרום לצרות צרורות, ולכן אנחנו בעצם שמים לב שאין לנו בטווח שורות חסרות, זאת אומרת שורות לנו נתונים שיוצרות לנו רווח בין שני אגפים או שתי אזורים של נתונים. כמו כן, גם עמודות רווח, אוקיי, גם כשיש לי עמודה רווח, אוקיי, אם אני עושה דילית, זאת אומרת שמבחינת אקסל, החלק הזה עד למטה
זה חלק אחד של טבלה, והחלק הזה זה בעצם עד למטה, אני לא אסמן, אבל עד למטה זה חלק שני, אוקיי? הכי פשוט להראות את זה, זה שאם אני עושה, אם אני אמחק פה שורה, ואני אשתמש בקיצור המקלדת, קונטרול כוכבית, אוקיי, כוכבית זה בצד ימין, איפה שמעל התשע, איפה שיש לכם את ה, כמו מחשבון, בצד ימין של המקלדת, אני אלחץ על קונטרול, יחזיק את הקונטרול, וילחץ על כוכבית, אוקיי, שימו לב, אני אמצא בתוך, כמובן אני אמצא בתוך, האזור הזה של הנתונים, אני עושה קונטרול כוכבית, שימו לב שהאקסל יסמן לי עד השורה שיש לי בנתונים, אוקיי? זאת אומרת, החלק הזה הוא כבר לא רואה אותו בתור חלק מהטבלה העליונה. אותו דבר אם אני ילחץ פה, יקליק על האזור התחתון וילחץ קונטרול כוכבית, אז גם פה הוא למעשה יראה את האזור הזה כטבלה אחת, ולא לא יצרף אותה לטבלה העליונה. ולכן, ממה שהתחלנו, זה בעצם לראות, לבדוק שיש לנו בעצם רצף של נתונים. אוקיי? אנחנו יכולים לראות את זה גם ברצף של נתונים, כמו שמקודם הראיתי לכם, זה אם אני עומד על תא מסוים ואני עושה קונטרול חץ למטה, אני רואה שאני קופץ, אוקיי? לשורה האחרונה. אוקיי? או קונטרול חץ למעלה, אני רואה שאני קופץ לשורה הראשונה. אוקיי? אז אחרי שהבנו ש... הבסיס הנתונים שלנו, שממנו אנחנו נפיק את טבלת הציר, צריך להיות בשטח רציף. אנחנו, בעצם אנחנו נעשה דבר שני, לפני שאני בונה את הטבלת ציר, ואני אסביר לכם גם למה, אני הופך את האזור הזה שיש לי את הבסיס הנתונים לטבלה מובנית בתוך האקסל. אוקיי, אני יכול ללחוץ על Ctrl T כדי לעשות את זה, קיצור מקלדת, או אני יכול ללכת להוספה, ושימו לב שבקבוצה של טבלאות, אוקיי, פה בצד ימין, יש לי את הטבלה, אוקיי, ויש לי את כל מה שקשור ל-Pivot Tables, זאת אומרת טבלאות הציר. אוקיי, אני עומד באזור הנתונים שלי, אני לא צריך לצבוע או לסמן משהו מסוים, אני פשוט צריך להימצא באזור של הנתונים שלי, בתא כלשהו, לא משנה איזה, ואני אלחץ על טבלה. אוקיי, שימו לב שבאופן אוטומטי האקסל יודע, אוקיי, יודע איפה הנתונים שלי נגמרים, אוקיי, איך הוא יודע? פשוט מאוד הוא רואה שמסביב אין לו נתונים, ולכן הוא יודע שזה אזור הנתונים שלי. אוקיי, זה מכיוון שאני יודע איך האקסל חושב, אני יודע איך האקסל מגיב לכל מיני דברים, אז אני באופן מוקדם וראשוני, אני יוצר לו בעצם סיס נתונים שהוא בעצם בשוליים שלו אין נתונים נוספים. אוקיי, כמו שאתם רואים, הוא מסמן לי פה V לטבלה שלי יש כותרות. אוקיי, עוד דבר שרציתי לגעת בו, כשאנחנו בונים סיס נתונים או טבלה, עדיף תמיד שהשורה הראשונה תהיה שורת הכותרות. אוקיי? זה יעזור לנו אחרי זה שנבנה את הטבלת הציר. אז שורה הראשונה היא תהיה שורת הכותרות, כשכל כותרת היא כותרת ייחודית. אוקיי? זאת אומרת, כותרת אחת לא חוזרת על השנייה. אוקיי? וזה מכיוון שמתי שאני אבנה את טבלת הציר, בעצם למעשה הכותרות ישמשו לי כשדות של טבלת הציר. אוקיי, תכף זה יהיה מובן ברגע שאני אכין את זה, את הטבלת הציר. אוקיי, אז בואו נהפוך את זה לטייבל. למה אני רוצה להפוך את זה בכלל לטייבל? אוקיי, למה אני רוצה להפוך את זה לטייבל? לחצתי על טבלה ולחצתי על אישור. למה אני בעצם רוצה, הנה הוא הפך לי את זה לטייבל. אתם רואים, הוא מסמן את זה ב... מין שורות כמו זברה כזה. אוקיי, אני יכול להחליף את העיצוב שלהם. ולמעשה, למה אני רוצה בעצם להפוך את הבסיס נתונים שלי לטייבל, לטבלה מובנה בתוך האקסל? כמה יתרונות מאוד מאוד בולטים, זה א', ברגע שאני מגולה למטה, אתם רואים שהכותרות שלי משתנות
במקום שיהיה רשום לי A, B, C, אוקיי? זה בעצם העמודות של האקסל. ברגע שאני גולל, הוא מקבל את הכותרות של אותו, של אותו טבלה שיש לי. דבר שני, ברגע שאני מייצר בסיס נתונים שכזה, ומחר מוחותם אני רוצה לשפוך פה עוד נתונים, אוקיי, נתונים חדשים, אוקיי, אם אני נגיד ללחץ ראשון השני, אוקיי? שימו לב מה קורה, ברגע שהאקסל רואה שבסמוך לטבלה יש נתון חדש, הוא אוסף אותו, הוא אוסף אותו לתוך אותה טבלה. זאת אומרת, הוא מכיל אותו לטבלה הזאת המובנית. אוקיי, שימו לב, יש לי כלי טבלאות. כשאני נמצא בתוך הטבלה, נוסף לי פה תפריט של כלי טבלאות, עם כל מיני פיצ'רים, אני לא אגע בזה עכשיו, אבל יש לי פה את שם הטבלה. אתם רואים שם הטבלה, רושים פה טבלה 1, באנגלית זה יהיה table 1, אוקיי? וגם את השורה הזאת שהוספתי, הוא הכיל בטבלה שנקראת טבלה 1. אוקיי? וזה למעשה, ברגע שאני ייצור טבלת ציר, אז בעצם כל פעם שאני אשפוך פה נתונים מתחת לטבלה שלי, הוא יכיל את זה בטבלת הציר עם הנתונים החדשים כבר. שזה פשוט מדהים, כי בעצם אני יוצר פה איזשהו משהו שהוא טווח דינמי, בלי נוסחות בכלל. אוקיי. אז בואו נסיר את השורה הזאת שהוספתי. אוקיי, שימו לב שברגע שאני אמצא מחוץ לטבלה, אוקיי, לאזור הטבלה, לאזור המפוספס הזה בעצם, נעלם לי פה הסרגל של הכלי טבלאות, רק כשאני עומד בתוך הטבלה, אז מופיע לי כלי טבלאות. אוקיי, אז אמרנו שבשלב השני אנחנו בעצם רוצים לייצר טייבל, להפוך את, את האזור שלי לטייבל טבלה מובנה בתוך האקסל. עכשיו, בכלי הטבלאות, אם אנחנו כבר נגענו בכלי טבלאות, שימו לב שיש לי פה אפשרות כבר בתוך התפריט הזה של כלי טבלאות לסכם עם פיבוט טייבל, זאת אומרת לסכם עם טבלת ציר. אוקיי, לא סתם, מייקרוסופט שמו את הכפתור הזה בכלי הטבלאות. כי הדברים האלה פשוט קשורים אחד לשני ומדברים טוב, טוב מאוד אחד עם השני. הטבלאות עם הפיבוט טייבלס. אוקיי, אבל בוא נגיד שאנחנו לא מסכמים, אנחנו לא יוצרים את הפיבוט טייבל, את הטבלת הציר מכלי הטבלאות, יש לי אפשרות פשוט להוסיף את זה בתפריט הוספה, פיבוט טייבל. באקסל 2013, כמו שאתם רואים, יש לי פה איזה כפתור שהוא חדש מ-2013, שבעצם האקסל ייתן לי לראות איך הוא בעצם יציע לי טבלאות ציר, אוקיי? טבלאות ציר מובנות, ויראה לי פה בעת תצוגה מוקדמת איך זה ייראה. אוקיי? הוא כבר לוקח פרמטרים אמיתיים, כן? אוקיי, וככה זה בעצם מקצר לי תהליכים ונותן לי כבר את התוצאה הרצויה. אוקיי, אם אני רוצה לסכם לפי לקוחות או לפי מוצרים או לפי אזורים, אבל אנחנו, אוקיי, אז אנחנו פשוט יכולים להקליק אישור והוא ייתן לי את הטבלה שאני רואה פה. אבל בוא נעשה ביטול, אבל בוא אנחנו נעשה את הדרך הארוכה ואנחנו נלחץ פה על פיבוט טייבל, טבלת ציר. אוקיי. אז כמו בטבלאות, גם טבלת הציר יודעת ורואה את האזור של הנתונים שלי. כמו שאתם רואים, בטבלה או הטווח רשום לי טבלה אחת, בכיוון שאני אמרתי את הטווח לטבלה מובנית, אז הוא כבר רושם לי טבלה אחת. וכמו שאמרנו, ברגע שאני יוסיף לטבלה הזאת נתונים מתחת, אז הם יחולו והם ילקחו בחשבון בטבלה אחת הזאת, ומכאן בעצם ילקחו בחשבון גם בטבלת הציר. אוקיי, אז בחלון הזה שנפתח לי, יש לי כמה אפשרויות. אוקיי, אנחנו ניגע בשתי אפשרויות מרכזיות. אחד זה, כמובן, אני יכול לבחור את הטווח שהוא מסמן לי. אני יכול לבחור במקור נתונים חיצוני. אוקיי? זה
בחלק העליון של החלון. בחלק התחתון בעצם הוא אומר לי איפה אתה רוצה, איפה אתה רוצה למקם את הטבלת הציר. אני יכול למקם את זה בגיליון חדש, אוקיי, זה ברירת המחדל שלו. וברגע שנחלץ על אישור הוא יפתח לי גיליון חדש וייצור לי שם את הטבלת הציר. ובאפשרות השנייה זה פשוט להקליק לגיליון קיים, אוקיי? אני יכול לגיליון הזה או גיליון אחר לעבור ולשים את ה... ובעצם להגיד לו באיזה מיקום אני רוצה שימקם את הפינה של הטבלה שאני ייצור, טבלת הציר שאני ייצור. אפשרות נוספת, זה יש לכם פה, אתם רואים V, שאנחנו יכולים להגיד לו, אוסף נתונים אלה למודל הנתונים. בעצם מודל הנתונים זה קשור לפאור קווירי, זה קשור לפאור פיבוט. למעשה מודל נתונים זה אותו מקום ששמה מאחסנים את הנתונים של הפאור פיבוט. אוקיי? זה מה שאמרתי לכם שבעצם אין לו מגבלה של שורות, אז למעשה אנחנו יכולים גם להוסיף את הנתונים האלה למודל הנתונים וליצור בעצם הרבה הרבה טבלאות, טבלאות מקושרות וכל מיני דברים שהם יותר מורכבים. אנחנו לא ניגע בזה כרגע, אולי בסרטונים הבאים. אני אלך לדיפולט שלו, לברירת המחדל של גיליון עבודה חדש. אוקיי? אני אלחץ על אישור. ברגע שאני לוחץ על אישור, שימו לב שנפתח לי גיליון חדש, גיליון אחד, קוראים לו. פה יש לי איזשהו תמונה כזאת שרשום פיבוט טייבל 2, ורשום לי פה כל מיני דברים, ובצד שמאל שלי, אוקיי, אני בגרסה העברית, אז זה בצד שמאל, באנגלית זה דווקא הפוך, זה בצד ימין. בעצם אני יכול גם לקחת את זה ולשחק עם זה פה, לשים את זה פה, ואני יכול גם, לשים את זה פה, אוקיי? בעצם מה שאני רואה פה זה נפתח לי בצד שמאל דבר כזה, נפתח לי איזשהו כמה חלונות. בחלון העליון זה למעשה כמו שאתם רואים פה, רשום פה שדות הפיבוט טייבל, שדות הטבלת הציר. מה שאני רואה פה למעלה זה למעשה כל הכותרות שיש לי של הבסיס הנתונים, אוקיי? וזה אני מחזיר אותם אחורה לעניין של למה רציתי ולמה חשוב לעשות כותרות שהן כותרות ייחודיות, כותרות ייחודיות, ולתת כותרות כמובן, זה בראש ובראשונה, לתת כותרת לכל עמודה, אוקיי? כל כותרת היא בעצם שדה בטבלת הציר. ולמעשה מה שנותר לנו פה זה דבר מאוד מאוד פשוט. לדוגמה, אני רוצה ליצור, אוקיי? לפני שאני רוצה ליצור, אני רק רוצה להסביר לכם את הרעיון שעומד מאחורי זה. כמו שאתם רואים, יש לי פה כל מיני אזורים בטבלת הציר. יש לי פה עמודות, יש לי פה שורות, יש לי פה ערכים, ויש לי פה עוד שדה אחד, בעצם עוד אזור אחד, לא שדה, עוד אזור אחד, שאני יכול בעצם לגרור את השדות לשם, שזה מסננים. אוקיי? בגדול, באופן מאוד גס, אני יכול להגיד שלעמודות ולשורות, אני אגרור כל מיני ערכים שהם טקסטים. אוקיי? זאת אומרת, קריטריונים שאני רוצה שאותה טבלה תציג לי, שהם בעצם קריטריונים של טקסט. לאזור הערכים אני בדרך כלל אני אגרור או יסמן את כל מה שקשור שאני רוצה לעשות עליו חישוב, זאת אומרת אם זה הזמנה בשח, אוקיי? ואת מספר ההזמנה ברגע שאני אגרור על הערכים הוא יכול לחשב אותו, אבל הוא לא יהיה רלוונטי והוא לא יהיה נכון לעשות כזה דבר, כי מספר הזמנה זה בעצם מספר שאין לו שום משמעות, שום משמעות ערכית, זאת אומרת זה כמו טקסט. אוקיי? אז זה למעשה האזורים של טבלת הציר. אז בואו נתחיל לבנות את הטבלת הציר, מאוד מאוד פשוט, דרך אגב, אם אני אקח את הלקוחות ואני אשים אותם, אני גורר אותם, פשוט אני מעכבר, אני תופס וגורר, עוזב באזור הרצוי, בשורות, ובשנייה שעזבתי, שימו לב שהטבלת ציר מתחילה להיבנות לי. אוקיי? הטבלת ציר באופן אוטומטי מסדרת לי את השדות מהקטן לגדול.
אוקיי? ועכשיו כל מה שנותר לי זה לקחת את ההזמנה בשח ולגרור אותה לערכים. אוקיי? אתם זוכרים ששם אנחנו בעצם עובדים עכשיו עם 40,000 שורות. אוקיי? 40,000 שורות. לקח לנו ממש תוך שנייה אחת לעשות מין ריכוז שכזה. אוקיי? דרך נוספת עוד. אם אני לא מעוניין בשדה, אני יכול פשוט לתפוס אותו עם העכבר, להקליק עליו, לתפוס ולזרוק אותו החוצה. אוקיי, דרך נוספת או... דרך נוספת, זה פשוט יש לכם פה וים, אתם רואים ריבועים שאנחנו הולכים לסמן אותם ב-V, ברגע שנלחץ על V, אוקיי, אז הוא יוסיף לי את השדה לאזור של הערכים. אוקיי, צריך לשים טוב טוב לב על זה, אוקיי, כי האקסל יכול לעשות טעות. לדוגמה, לקחת מספר ההזמנה, אם אני אשים פה V, שימו לב שהוא לקחת מספר ההזמנה והוסיף אותו לערכים. אוקיי? דבר שיגרום לי טעות, כי בעצם הזמנה זה כמו טקסט. אוקיי, אז יש לשים לב, כשאנחנו משתמשים בבים האלה, באמת, מה הערכים האלה בעצם מייצגים. אוקיי, אז אני אבטל את זה. הדבר הכי בעצם, הכי אני חושב שנכון לעשות, זה פשוט לקחת את אותו שדה ולגרור אותו למטה. אוקיי? לקחת את אותו שדה ולגרור אותו לערכים. אוקיי, ואני יכול להעביר את זה ממקום למקום. דבר נוסף זה, אני יכול ללחוץ עכבר ימני ולהגיד לו הוסף לערכים. אתם רואים פה את ארבעת האזורים שלי. אוקיי? ואת זה אנחנו ניגע בזה בסרטון האחרון, השלישי. ואני יכול להגיד לו הוסף לערכים והוא יוסיף לי את זה לערכים. אוקיי, בעצם למעשה עשיתי פה איזושהי חתך לפי קריטריון של לקוחות. אמרתי לו, אני רוצה שתעשה לי ריכוז לפי לקוח של כמה כל לקוח קנה ממני. אוקיי, במידה ואני רוצה לראות כל לקוח כמה, איזה מוצרים, אוקיי, לעשות מין תת חלוקה של תת קטגוריה, אני יכול למעשה לקחת את המוצרים ולשים אותם תחת הלקוחות. אוקיי? שימו לב שיש פה איזושהי חלוקה לשניים. אוקיי? בשלב הראשון הוא עושה לי חתך לפי לקוחות, ובשלב השני האקסל בעצם מייצר לי פה רשימה תחת הלקוח, איזה מוצרים אותו לקוח קנה ובכמה כסף. אוקיי? הוא רושם לי כמה סך הכל הלקוח קנה, ואת הפירוט של כל מוצר שהוא קנה ממני. אוקיי? דבר כמעט אוטומטי שאני עושה, ושגם הרבה משתמשי אקסל עושים, זה דבר כזה. ברגע שאנחנו נמצאים בתוך טבלת הציר, שימו לב שכמו שנוצר לי תפריט חדש שיצרנו טבלה, פה נוצר לי כלי pivot tables, זאת אומרת כלי טבלאות ציר. שיש לי פה שתי לשוניות, יש לי ניתוח ויש לי עיצוב. אני יכול לעצב את טבלאות הציר מבחינה ויזואלית של כל מיני צבעים. יש לי פה כל מיני דברים, תכף אנחנו ניגע בהם, אבל מה שרציתי, דבר ראשון שאני בונה בטבלת ציר, זה ללכת לפריסת דוח ולהפוך את הדוח לצורה טבלאית. אוקיי? ברגע שאני אהפוך אותו לצורה טבלאית, שימו לב שפה רשום מתוויות שורה. אוקיי? לא רשום את הכותרת. כותרת לקוחות במקרה הזה. ברגע שאני אהפוך את זה לצורה טבלה, אוקיי? שימו לב שזה הרבה יותר ברור לעין. אוקיי? הוא מקבל את הכותרת הנכונה של אותו שדה, לקוחות, ולקוח, לקוח, לקוח, ואת המוצרים ואת הסך הכל. שימו לב שבאופן אוטומטי הוא עושה לי פה סיכומי ביניים של אותו לקוח. אוקיי? אני יכול את הסיכומי ביניים האלה לבטל. אוקיי? אני יכול להציג אותם בתחתית הקבוצה, כמו שהוא מקודם הראה, או בראש הקבוצה. אוקיי? בצורה הזאת של פריסת הדוח בצורה טבלה, הסיכומי ביניים בראש הטבלה הם לא בלתי אפשרי לעשות את זה, אבל בדברים האחרים, הנה לדוגמה פה, בצורה דחוסה זה נקרא,
אוקיי, אז הסך הכל הוא בראש הקבוצה. אוקיי, הסך הכל של הלקוח א' הוא בראש הקבוצה, ואז את הפירוט שלו. אוקיי, אני לא אוהב לעבוד בצורה כזאת, אני אוהב לעבוד את זה בצורה טבלה, זה הרבה יותר ברור. עוד משהו שברגע שאנחנו מעצבים את הטבלה, את הטבלת הציר שלנו, יש לנו פה בעצם אפשרות לעשות רצועת שורות, אוקיי? שמבחינת העין שלנו, אנחנו פשוט יכולים לראות למה כל שורה שייכת. ודבר נוסף זה שברגע שאנחנו עומדים על הסך הכל, שימו לב שהעכבר שלנו נהפך לחץ קטן שחור, שמורה שמאלה, אני אלחץ על זה קליק אחד. ברגע שהחץ על קליק אחד, הוא בעצם לא מסמן רק את הסך הכל של לקוח א', אלא מסמן את כל הסך הכלים שקיימים, ואז בעצם אני יכול ללכת ולתת לו איזשהו צבע מסוים שיבליט לי את הסך הכלים. אוקיי? שימו לב, וכל זמן תזכרו שאנחנו עושים את כל החתכים האלה בלי אף נוסחה אחת אפילו. אוקיי, עכשיו בואו נראה איך אנחנו בעצם מעצבים מעצבים לדוגמה את ההזמנה בשח. אני רוצה שבעצם ירשו לי פה שקל חדש כדי שזה ייצג איזשהו ערך, ערך של ערך כספי. אז הדבר הכי מהיר זה בעצם להקליק על אחד התאים פה בשדה הזה של נקרא סכום סיכום של הזמנה בשח, אוקיי, ולעצב אותו, לעשות עכבר ימני ולבחור תבנית מספר. אוקיי, שימו לב שכמו שאתם בדרך כלל עושים בלעצב מספר, אוקיי, אתם עושים עכבר ימני ועיצוב תאים, גם פה יש את העיצוב תאים. אוקיי, אני לא נכנס לעיצוב תאים. בעיצוב תאים יש לי כל מיני מספר, אישור וכל מיני כאלה. יש לי פה גם כמובן מספר ואני יכול לעצב אותו כמספר, אבל שברגע שאני עושה עיצוב תאים כשמדובר בטבלת ציר, הוא יעצב לי רק את אותו תא ספציפי, ואני רוצה שיעצב לי את כל המספרים שנמצאים תחת אותו שדה. אז אני אבטל את זה. אני אחץ עכבר ימני ואני אחץ על תבנית מספר. שימו לב שאני לוחץ על תבנית מספר, אז אין לי פה את שאר הלשוניות האלה, יש לי רק מספר. אוקיי? ואני יכול להגיד לו, תשים לי סימן של שקל חדש, שתי נקודות אחרי הנקודה העשרונית, אני נלחץ על אישור, וברגע שאני נלחץ על אישור, שימו לב שבמכה אחת, כל השדה הזה בעצם מעוצב. זאת אומרת, אני עובד כרגע על שדה שלם, ולא על תא ספציפי עם מספר. דבר נוסף זה בעצם אני יכול להוסיף לשדה הערכים. רגע, בואו, אני לא רוצה לגלוש, כי אני אעצור את זה, את הסרטון כרגע פה, ובסרטון הבא אני אראה לכם איך אנחנו ממשיכים מכאן, איך אנחנו מוסיפים עוד סיכומים, עוד סיכומים וממוצעים ועוד כל מיני דברים מגניבים, איך אנחנו יוצרים מהתאריך, אוקיי, מתאריך המחירה, איך אנחנו יכולים לראות כמה מכרנו בחודש, ברבעון וכל מיני דברים כאלה. אז תישארו איתנו, אני מיד חוזר אליכם, אל תלכו לשום מקום. ביי, תודה.